כך נראית טיסה של ישראל לאילת השבוע. אין להסיר את המסכה ללא הוראה מפורשת מאנשי הצוות. כמו בימי השיא של הקיץ, טרום קורונה, בלי שמירת מרחק ועם נושאים שאם היו כנראה יהודיים בזמן שכך זה ייראה, ספק אם היו עולים על הטיסה. אנחנו צפופים, אנחנו מועמסים לאוטובוסים בלי שמירה על מרחק, הטיסה עצמה היא בלי שמירה על מרחק, ומתפללים שלא נדבק בקפסולה הקטנה מאוד והצפופה הזאת. בתחילת המשבר עוד שמענו שחברות תעופה יפעילו טיסות עם מרווחים של ממש בין המושבים במטוס. בחלק מהן זה אולי קורה, בעיקר הבינלאומיות, אבל מתברר שאין באמת הנחיה כזאת. כלומר, השיקול הוא כלכלי. עולם התעופה נמצא במשבר הגדול בתולדותיו. גם כאן בישראל חברות התעופה חייבות למלא את המטוס כדי לשמור על רווחיות, אבל זה קורה על חשבונם של הנוסעים שכנראה מסכנים את עצמם, צפופים ומתקשים גם להטרות מסכות. דיילים ממש ממש מקפידים על לפחות להטריע ולבקש ולהתחנן ולחזור על הבקשה להטות מסכה לאורך כל הטיסה. על החובה תקשת מסכה על הפנים. הנוסעים בקו לאילת שעולים על הטיסה באופן קבוע מספרים גם על צפיפות, על עומסים ועל מה שהם מכנים מחדלים מרגע הכניסה לעתים לטרמינל דרך האוטובוסים העמוסים והמלאים עד אפס מקום. בזכות נוכחות המצלמות, כך הם אומרים, זכנו בעוד דלפק שירות. במקרים אחרים מצטופפים כולם בתור ארוך בדלפק אחד, בלי הפרדה ובלי שמירת מרחק. תורים ארוכים, העלייה למטוס מתארכת, הטיסה לא יוצאת בזמן. בנמל התעופה בן גוריון המצב טוב יותר, אבל כנראה ברמון קצת פחות. בכל מקרה חברות התעופה טוענות שהן לא מחויבות לנהוג כך על פי חוק, וצריך גם לומר מילה טובה על כך שעורק התחבורה האווירי לאילת נשמר בזכות חברת ישראל, אבל לאן נעלמה האחריות בימים של שיאים חדשים של מאות נשאים וחולים מדי יום, לא ברור בכלל. מחברת ישראל נמסר לנו בתגובה, חברת ישראל מקפידה ופועלת לפי ההנחיות והתקנים הבינלאומיים והישראלים, והן לפי נוסח התו הכחול בענף התעופה, כפי שנוסח על ידי צוות המלל. הנוסעים מחויבים בחבישת מסכה לכל משך הטיסה, המטוסים עוברים חיטוי באופן תדיר, והאוויר במטוס, כך הם אומרים, מוחלף בכל 7 דקות. המידע מוצג ללקוחות באתר החברה הזאת, תגובת חברת ישראל.